שלום לכולם, אנחנו נמצאים בשאלה מספר 5 בפרק השני בכמותית במועד ספטמבר 2015 ועשינו שאלת מעגלים. אז מה אומרים לנו? אומרים לנו שהנקודות A, B ו-C בעצם נמצאות על ההיקף ו-O זה המרכז. שואלים אותנו למה שווה הזווית O, C, A. כמו כן נתנו לנו בסרטוט שהזווית ABC היא 70. אז קדימה, בואו נעביר זוויות. דבר ראשון שאנחנו רואים זה שזווית ABC, שהיא הזווית הנתונה, שהיא שווה 70, וזווית AOB הן נשענות על אותה קשת. תראו, שתיהן נשענות על קשת AC. ואנחנו יודעים שאם יש לנו זווית היקפית, שהיא בעצם B, שנשענת על אותה קשת כמו המרכזית, אז בעצם מרכזית גדולה פי 2 מהיקפית. זה נכון כאשר הזוויות המרכזית וההיקפית נשענות על אותה קשת, כמו כאן. אז אם המרכזית גדולה פי 2 היא שווה ל-140. עכשיו תראו מה קיבלנו. יש לנו את הזווית, בעצם הזווית 140 והזווית שביקשו הם באותו משולש. ומה אנחנו עוד יודעים? שיש כאן רדיוסים, נכון? OC ו-AO הם רדיוסים ולכן הם שווים. כלומר זהו משולש שווה שוקיים. במשולש שווה שוקיים הזוויות של הבסיס שוות. אז אם נקרא נניח, טוב, הזווית הזאת היא סימן שאלה, זה נתון. וגם פה זה סימן שאלה, זוויות בסיס שוות. סך הכל אנחנו יכולים לומר ששתי הזוויות האלה, שאתם יודעים מה, נקרא להם X. ש-X ועוד X ועוד 140 צריכים לתת 180, כי הרי הם שייכים לאותו משולש. אז 2X שווה ל-180, את זה אני אעביר, פחות 140. כלומר 2X שווה ל-40, ולכן X שווה ל-20. תשובה מספר 2, נכונה. שיהיה לכם המון בהצלחה.